היי, זה החלק השני, סיימנו, ירדנו מהאוטובוס. עכשיו אנחנו עצרנו לאכול ארוחת בוקר, ואז אנחנו ממשיכים לתוך המנהרת מים. יש לי טוסט עם שוקולד, לה יש טוסט ולה יש פיצה. אין לנו על מה לדבר, פשוט חשבנו לעשות סרטון. אנחנו הלכנו למקום שאין בו אף אחד, חוץ מילדה אחת, שלא משנה קיצר למה היא פה. וחוץ מזה הלכנו בגלל שכולם הסתכלו עלינו וזה טוב, תראה לנו, כי זה לא נעים כשמסתכלים עליך ואתה אוכל, וגם יש קצת אבל בתכלס הסיבה העיקרית שאנחנו פה זה כי רצינו לצלם סרטון ואנחנו לא רוצות לצלם מול כולם, וגם לא שיראו אותם. טוב, אז אחרי האוכל אנחנו נלך למקדם, ומקדם אגב תסביר לנו. אני יודעת מה זה מים. אנחנו נלך לתוך מנהרה, יהיה לנו מסלול הליכה של בערך שעה בתוך המים, וצריך להיות עם פנסים. עכשיו לא נראה לי שאני אצלם שם כי זה מביא בכל זאת מים וטלפון, לא הולך טוב ביחד במיוחד הפלאפון הזה. אז אולי נצלם רק את הכניסה של המקום. ואנחנו גם נלך לפארק של לא משנה. אוקיי, זה היה בינתיים כל העדכון עד עכשיו, ונמשיך במקום. כן. אנחנו יושבות פה. זה המקום עצמו. השירותים... כן, זהו, השירותים לא אמורים לעניין. נכון. זהו, ביי.